כשאדם מברך ברכה, כדוגמה לוקח כוס, הוא מברך ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, אנחנו מחויבים לענות אמן. מה אנחנו עושים בעניין הזה של העניית אמן? עד כדי כך שהגמרא אומרת, גדול העונה אמן, יותר מן המברך. זאת אומרת, אם האדם יש לו הזדמנות או לקבל ברכה או לענות אמן, עדיף שיענה אמן. למה יש בה יותר גדולה? מה האמן הזה נותן לנו? איזה השפעות ואיזה דברים נותן לנו?